שלום רב לכולם. הנושא שלנו היום, אמונה וביטחון בבורא עולם. דבר שהוא הבסיס של כל האנושות, מי יותר מי פחות, וגם אלו שלכאורה צועקים בראש חוצות שהם לא מאמינים, בבתי החולים פתאום כולם נזכרים שיש להם דווקא אמונה מאוד מאוד מוצקה. אפילו שהכריזו, אפילו היה איזה אחד פוליטיקאי ששנים נלחם נגד הדת, ואחרי שהוא חשב שהוא נבחר בבחירות, הוא צעק יש אלוקים. למחרת התחלף הכל, ואז אלוקים יראה לו שהוא נשאר בצד המפסיד. הדוגמה היא, אמונה לכולם יש, מי יותר מי פחות. ברור שיש דרגות באמונה. היהדות מחנכת את האדם לבטוח בבוראו ולהידבק בו בכל רגע ורגע בחייו. עד כדי כך שאפילו על הפעולות הקטנות ביותר, אדם צריך לשים מגמתו ולעיין ולראות את ההשגחה של בורא עולם באותו אדם. אני כבר שנים רבות מתעסק עם ציבור חילוני, מה שנקרא קירוב לבבות לתורת ישראל, והרצאות כמובן הן מחזקות אנשים, המוסר מעורר לבבות, ואנשים מתחילים לעיין יותר בחיים שלהם ולהתקרב יותר לבורא עולם. והיה לי כמה נקודות שראינו השגחה לא רק ברורה, מעל ומעבר לכל חוקי הטבע. לפני שנפרט כמה מהפרטים, אני רוצה לספר סיפור שהיה, הרי כידוע לכם, רבים מבני עמנו הוכחדו בשואה הנוראה לפני כ-60 שנה. ולצערנו המצב, לפני שהשואה פרצה, רוב רובם של יהדות אירופה כבר נטשו את התורה ואת הכיפות ואת הציציות ושינו את שמם, וכבר כשר זה לא כשר, ושבת נעלמה. ואז בא עלינו חורבן נורא שהכחיד כשליש מבני עמנו. והנה, בעקבות השואה הנוראה, הוקמו ישיבות בכל העולם, בארצות הברית, בישראל, אינסוף ישיבות ובתי כנסיות, ויהדות העולם קמה חזרה על רגליה. ישנם אנשים שבעקבות השואה הנוראה בחרו לעזוב את בורא עולם ואת האמונה שלהם בו. הם שכחו שבתורה כבר השואה מתוארת בפרטי פרטים. גם בצפונות, בקודים, בדילוגים שווים, וגם בצורה מפורטת. התורה אומרת שיהיה מצב שעם ישראל יגידו, אין אלוקים בקרבנו. אומר הבורא עולם, אסתר אסתיר פניי מהם, על כי יאמרו אין אלוקים בקרבנו. על זה שהם אמרו, אין השם, אין השגחה, הכל מקרה כביכול. אסתר אסתיר פניי מהם. ואז מתואר שם שואה נוראית שהגויים יעשו ביהודים. במקום אחר בפרשת בחוקותיי כתוב, אם תלכו עמי בקרי, אף אני אלך עמכם בקרי. קרי מלשון מקרה. מקרה, באנגלית זה נקרא coincidence. בעברית מקרה, מה פירוש? צירוף מקרים, במקרה זה קרה. אין השגחה, קרה מאליו. אין לך כפירה נוראה יותר מזו. המילה הזאת צריכים לשלוף אותה מהמילון. היא לא לגיטימית. כיוון שהיא לא נכונה, אין כזה דבר מקרה. מי שהמציא את המילה הזאת זה היה אדם שלא הייתה לו אמונה בהשגחת הבורא. המילה הזאת השתרשה, coincidence, צירוף מקרים. אין כזה דבר, לא היה ולא יהיה. כל דבר מושגח. איך העלה נופל מהעץ ימינה או שמאלה, צריך את אישורו של בורא עולם. אם הרוח תלך צפונית או דרומית, כל דבר מונע ומושגח ומאושר על ידי בורא עולם בכבודו ועצמו. אף על פי שהוא קבע חוקי טבע, ברור, יש חמצן, יש מים, מים מכבים את האש, אש מעדת המים וכולי, כל החוקים הקבועים, הטבע תמיד שואף לסדר, כמו שאמרו גדולי המדענים. בכל זאת, עם ישראל הוא מעל הטבע, יהודי הוא מעל המזל. יש מזלות, יש הורוסקופ, הגמרא במסכת ברכות, עמוד ל"ב, אומרת י"ב מזלות בראתי ברקיע, מדאר שם את מספר הכוכבים בפרטי פרטים, מיליארדים של כוכבים, בדור שלא היה טלסקופ, שכולם חשבו שיש 6,000 כוכבים בכל העולם, כי לא יכלו לספור יותר, והנה פתאום בתקופת גלילאו, לפני 400 שנה, ב-1608, שהוא פיתח את הטלסקופ שלו, פתאום הבינו שיש הרבה יותר גלקסיות ולא ידעו, אבל התורה כבר כתבה את זה, תורה שבעל פה, מסכת ברכות, על כל פנים שם כתוב י' ב' מזלות בראתי ברקיע. אבל יהודי, אף על פי שהמזל שלו נקבע, תלוי מתי הוא נולד, איזה חודש, איזה יום, איזה שעה וכולי, במעשיו הוא יכול להוסיף ויכול לגרוע.
האמונה שהיא הבסיס של כל אדם, אחד משלושה עשר העיקרים של התורה, מאמין בלב שלם, באמונה שלמה, גם בבורא עולם, גם בביאת המשיח, בתחיית המתים, כל הנבואות שזמנם עתיד לבוא בקרוב בימינו. כל הדברים האלה הופכות את חייו של האדם לקלים יותר. יש לו יותר שלווה, פחות התקפי לב, פחות צרות, פחות דאגות, אדם ישן יותר טוב, הוא לא עסוק כל הזמן בלדאוג מה יהיה מחר. דאגה מנין, אין דאגה. יש חוק בתורה שחייבים כל אדם ואדם לדעת אותו. ככל שרמת האמונה של האדם גדלה, כך ההשגחה של הבורא עליו היא יותר ברורה ויותר במה שנקרא בנדיבות כלפיו, מבחינת פרנסה ומבחינת כל הדברים. ככל שהאדם בוטח בהשם פחות, כך הוא צריך לעמול ולהתאמץ יותר כדי להשיג דברים. אפילו מבחינה רוחנית, לאו דווקא מבחינה פיזית. גם לגדול בתורה או במצוות, צריך עדיין להבין שהכל בהשגחה ובעזרה בסייעתא דשמיא. מעשה שהיה בזמן השואה, יהודים עמדו 17 שעות בשמש, מותשים על סף חלות הנשמה. והנה, 5 דקות לפני השקיעה, עומד אחד ואומר לקודם, זה שמלפניו, פישל, עוד 5 דקות שקיעה. נו, מה אכפת לו עכשיו שקיעה לפישל? אומר לו, נו, אז מה? אומר, עוד לא הנחנו תפילין היום. הרב סילבר מסינסינטי ראה יהודי פעם בשנות ה-70 לחייו, שלא דתי. הוא נכנס לבית הכנסת, הוא מתארח אצל בן משפחה, הוא נכנס לבית הכנסת, שם כיפה על הראש, ראה שהוא יודע, הוא בקי בהלכות התפילה, יודע להתפלל, מתי יושבים, מתי עומדים, מתי עונים, מה עונים. בסוף התפילה הוא ניגש אליו ואמר לו, אני רואה שאתה בקי. מצד שני, ראיתי שבאת בלי כיפה ואני רואה שאתה חילוני. אז מה בדיוק קורה פה? הייתי בלשון חיבה. אמר לו הזקן, אני הייתי דתי. עד שראיתי מה שראיתי, והחלטתי שבאותו זמן זה לא בשבילי יותר. שואל אותו הרב, מה ראית? אומר, אנחנו היינו עומדים בתור 5-6 בבוקר בקור כלבים, עומדים בתור כדי להניח תפילין. במחנה שלי היה רק אחד שהיה לו תפילין, בסתר. אבל הוא היה אדם רע מאוד, הוא לא הניח לאף אחד להניח תפילין בחינם. היית חייב לתת לו משהו, סיגריה, תפוח אדמה, מה שלא יהיה, פרוסת לחם, אבל חייב לתת משהו. בלי משהו, אין להניח תפילין. בא איזה זקן שם, אחרי שעמד בתור, וכמובן שהכל כרוך בסכנת חיים, כי אם הנאצי הופיע כמה דקות לפני המסדר בוקר, הוא יורה מיד בכולם, כן? אז פחד נוראי להניח וחס וחלילה לא לשמוע פתאום התקפה. אומר לו, הזקן התחנן, אמר לו, כבר לא נשאר לי מה לתת, אין לי כלום. אמר לו, בעל התפילין, אין להניח, אם אני אתן לך, אני אצטרך לתת לכולם בחינם. הפצירו בו כולם, תן לו להניח מסכן, אין לו כלום, מה אתה רוצה ממנו? אמר, אין כזה דבר, לא נתן. אומר אותו זקן, ראיתי כך, אמרתי, אתה יודע מה? אני רואה שדת זה ביזנס, לא מעניין אותי. לא רוצה להיות שייך לזה. עזבתי באותו רגע הכל, ומאז ועד היום לא שמרתי כלום. אומר לו הרב סילבר, ישמעו אוזניך מה פיך מדבר. שומו שמיים. מה? עשרות של יהודים יום יום עומדים בתור, נותנים את הדבר האחרון שיש להם בחיים. פרוסת לחם, תפוח אדמה, חיים ומוות עומדים על זה. הם בכלל אינם חייבים במצוות תפילין במצבם. פטורים מהתורה, אנוס רחמנה פטרה. מי שאנוס, הקדוש ברוך הוא פטר אותו מהחיוב, ונחשב לו כאילו עשה. ועדיין מסכנים את חייהם כדי חלילה לא לפספס מצוות תפילין, שעליה נאמר בתורה, קרקפת ולא מניחה תפילין, נקרא פושע ישראל בגופו. עד כדי כך, אומר לו הרב סילבר, עשרות עמדו בתור, סיכנו את חייהם כדי להניח תפילין, לא למדת מהם כלום, דווקא אותו רשע,
שסירב לתת לו להניח תפילין, ממנו בחרת ללמוד מוסר? על מי אתה בא לעבוד? מה הולך פה? פרץ נותר יהודי בבכי קשה לעיני כל חברי בית הכנסת. אומר לו, כבוד הרב, אתה צודק, הכל תירוצים. אדם כל הזמן עסוק בתירוצים. כל הזמן, ואני תמיד אומר, אם בעמוד האחרון של התורה היה כתוב, ועכשיו בני היקר, יהודי יקר, אחרי שראית ולמדת וקראת את כל התורה, אני מרשה לך לעשות מה שמתחשק לך. בא לך, תשמור, לא רוצה, לא נורא. אין עונש, אין הקפדה, אין עוגמת נפש, אין כלום. האם היה אדם אחד בהיסטוריה שמערער על התורה מלכתחילה? לעולם לא. כל הצלצולים, מה שהגמרא אומרת, איסטרה בלגינה קישקריה, מטבע בקופה עושה הרבה רעש. הרבה רעש, אבל הוא ריק. סנט אחד יש בפנים, כמה רעש הוא עושה. קופה מלאה, לא מרעישה. האנשים הפוחזים הריקים נותנים הרבה נאומים נגד. הרבה רעש. למה? כי התורה מחייבת. אז במקום לבוא ולהודיע ולהגיד, אני הולך נגד חוקי הבורא, אני כפוי טובה, אני מקבל חמצן, מקבל מים, מקבל כוח ללכת, מקבל כסף, אוכל וכו', מה אני עושה בזה? משתמש בזה נגד בוראי. במקום להודות את זה, דבר שגורם לאיסורי מצפון, ברגע שאדם מודה הוא מתחיל לסבול, אני חי בשקר. מה הוא אומר? הכל שטויות, לא מאמין. מוכיחים לו? גם כן ממשיך להמציא שקרים וכזבים. על זה התורה אמרה, כי שמנו כזב מחסנו, מסתתרים מאחורי הבלוף. ולסיום, עוד סיפור אחד שהיה בשואה. בזמן המחנות, הנאצים ערכו משפטים ליהודים דווקא בשבת. ידעו שחלקם דתיים, השופט היה יהודי, השוטרים היו יהודים, הקאפו זה השוטרים, הנאשמים כמובן יהודים, האדם שרושם את הפרוטוקול של מהלך המשפט כביכול גם הוא יהודי, והקהל הם גרמנים שיושבים ונהנים. והנה הכניסו אישה אחת שמאשימים אותה שהיא נתנה לחם לאיזה מישהו בניגוד להוראות. שואל אותה השופט, האם זו את? היא לא עונה. כמה פעמים הדבר חוזר על עצמו. צועקים מהקהל, זה לא את, את היית איתנו, אנחנו באנו להעיד למענך. היא לא מצייצת. אומר הנאצי לשופט פעם אחרונה, או שכן, היא מדברת, או שמוציאים אותה להורג. שואל אותה היהודי במבט מתחנן, תגידי משהו, היא לא מדברת. דופק בפטיש על הדוכן, להורג, למוות. ביציאה בא בנה ומתחנן על ברכיו, אמא, אסור להתאבד. בתורה כתוב, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. לא שימות, שיחיה. אסור להתאבד. אדם שמתאבד נשפט על רצח שרצח את עצמו, כי לא הייתה לו רשות על כך. שלא לדבר על כל שאר הבעיות שזה מביא לו עלינו. אומר לבנה, למה שתקת? רק מילה אחת היית אומרת, וכולם היו מבינים שאת בכלל לא היית שם. אומרת לו, אמו, טיפש, אם אני הייתי מדברת, היהודי היה כותב בשבת. היה מחלל שבת בגללי. החיים שלו פחות משלי, עדיף לי למות ולא להחטיא יהודי אחר. זה לפני שתי דורות. נכון שמבחינה הלכתית היא טעתה. כי התורה אומרת שפיקוח נפש דוחה שבת. אם יש סכנת חיים, חייבים לחלל שבת עד שהסכנה תחלוף. היא אמנם טעתה מבחינה הלכתית, אבל איזה הקרבה עבור האמת של בורא עולם. שתי דורות אחר כך הלכנו לאיבוד. גדלנו כגויים, אין לנו מושג של גרם אחד של יהדות. מבינים בהכל, בדבר החשוב מכל. שכחנו ולא ידענו. הגיע הזמן לומר את האמת. הגיע הזמן להתעורר. התורה כבר אמרה, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אתה רוצה חיים, תתחיל להתקרב אליי. כל דבר שאתה צריך, דבר איתי. לפני שאתה ישן, דבר איתי כמה משפטים. תגיד לי מה שאתה צריך. חלק אני אשמע בקולך, חלק לא, חלק אחר כך, חלק מיד. כדאי לך לדבר איתי. וגם אם לא קיבלת מה שביקשת, על עצם הדיבור אני עתיד לתת לך שכר.
כי זה אחד ממצוות היהדות, לדבר עם בורא עולם כל יום, זה מה שנקרא תפילה. אפילו בלשונך. יהי רצון שכל אחד ואחד יתחיל להתעניין ויתחיל לברר. אי ידיעת החוק אינה פותרת מן העונש, זה משפט שכולנו מבינים. אדם שעיניו בראשו חייב להתחיל להתבונן לאן פניים מועדות, לטוב או לרע. מי שאכל בערב שבת, יאכל בשבת. ברור שהתורה לא באה ללמד אותנו דבר שכל ילד בן שנה מבין. שאם תבשל ביום שישי, אז יהיה לך מה לאכול מחר בשבת. בשביל זה לא צריך תורה. התורה מסבירה מה באמת פירוש המשפט. מי שטרח בעולם הזה שזה ערב שבת, ששבת זה היום הרוחני, שזה העולם הרוחני, יאכל בשבת את שכרו על המצוות. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. תודה רבה וכל טוב.